היי, שלום חברים, מה שלומכם? עוד משהו, דבר קטן להסיף לגבי אופן השימוש במיקרודוזים. צריך לקחת כפית ולא שטוחה, לא קדושה, שטוחה. צריך לקחת כפית שטוחה, שזה בערך 0.8 גרם, תלוי איזה כפית, יש כל מיני כפיות, כן, אבל כפית שלי זה גרם. כפית ועוד קצת, כן, פלוס מינוס, אין מספר מדויק שמתאים לכל אחד, פשוט מצאים את המינון הנכון, תוך כמה ימים הגוף כבר יתת, אם צריך לסיף טיפה, אם לאו. אז ככה, כפית שטוחה בבוקר על בטן ריקה, איך שקמת, צחצחת שיניים, שטפת פנים, לקחת כפית בפה, פטריה יבשה, בלי, לא צריך להרבב אותה, אפשר, אבל בשביל מה? שמים כפית בפה, על זה כוס מים, חצי כוס שלוק, בפנים. זהו, על זה אפשר לשתות מים כדי שזה ירד. אחר כך שותים או אכלים אם רוצים. ככה היא משפיעה, ככה היא לא מתבזבזת, כן? זה אופן יותר חסכוני, כי ככה זה. וככה היא נספגת יותר מהר וזהו. בבוקר היא נותנת עירונות לכל היום. היא נותנת כוחות, היא נותנת אנרגיות, היא נותנת חיוביות, היא נותנת פוקוס, חידוד במחשבה כזה, בין אנשים מפוקסים, ככה הם טוענים. יותר מפוקסים מאשר פחות, אז דווקא יותר. אז ונותנת כוח, ממש כוח פיזי. כוח פיזי להזיז דברים כבדים למשל. וגם כוח פיזי לכל דבר. בין שזה אימונים, יש לי חבר שהוא מתאמן הרבה, הוא נהיה אלוף באגרוף תאילנדי. זה נותן לו הרבה יתרונות, גם באימונים, גם בתחרויות. עכשיו, כי זה חומר של ויקינגים, אל תשכחו. הוויקינגים נהיו ויקינגים בגלל שאכלו פטריה הזאת. עכשיו, יכול להיות, כן, סברה. עכשיו, מה עוד? אז בבוקר היא תיתן לכם, היא בסוף היא יכולה להחליף גם קפה, גם סיגריה. זה לא חייב. קפה וסיגריה זה לא... אתם לא חייבים. מים הכי טוב. אין כמו מים. אז זהו. כפית בבוקר תיתן לכם כוח לכל היום. עכשיו, מי שרוצה, יש לו בעיות שינה, לא יודע. לא מכיר את זה פשוט, אני תמיד... לא היו לי בעיות שינה. אבל יש כאלו ש... מתהפכים מצד לצד, יש רצף מחשבות. רצף מחשבות, דרך אגב, מפסיקה מהבוקר עד להודעה חדשה, היא מפסיקה את הרצף מחשבות. יש כזה דו-שיח פנימי, זה אני גם מכיר. היא שמה קץ לזה. אבל בערב, אם לקחת אותה בערב, אחרי השקיעה, היא משפיעה לגוף לישון, מרדימה. אפשר... ההרדמה הזאת היא לא טוטלית, אתה יכול, כאילו, אתה ממש, אתה מרגיש שאתה רוצה לישון. ואם תלך לישון, חצי שעה גם לא יקרה כלום, אם תתערר אחר כך תהיה עוד פעם חזק. ככה היא עובדת. בערב. אפשר לשים ראש, ככה לנמנם, ככה כמה דקות, אחר כך לקום. ואם תיקח אותה ממש לפני שנה, נגיד ב-10-11 בלילה, אז תישן, ממש תירדם איתה, וזהו, תישן ברצף עד הבוקר, ותקום פנתר. ככה היא עובדת. מה עוד? אז אופן השימוש על בטן ריקה, כפית. כפית, בבוקר, מים, וזהו. לדעתי זה מספיק לכל היום. גרם אחד ביום, לא צריך להגזים. זה דרך אגב הפטנט, גרם ביום, לכן אני מוכר גרם ביום, 30 גרם לחודש, שזה... העתקתי את הפטנט הזה מחוץ לארץ, גם ככה זה הולך ככה, גם שם זה הולך ככה, גרם ביום.
זהו, אז תודה רבה. נתראה ונדבר. אם שכחתי משהו להגיד, תשאלו אותי. שיהיה לכולנו ברכה והצלחה.